מעט הומור. השנה הכוכבת הבלתי מוכתרת היא חנה כהן. ערב טוב לחנה, מה שלומך? ערב טוב, איילה, אני מתרגשת בעיקר לדבר איתך. זה יותר מרגש אותי לכל דבר אחר. תודה רבה לך. את גם מרגשת אותי באמירה הזאת. 7 עם איילה חסון. דפנה, אחרייך לערוץ 11. תודה רבה, ברוכה הבאה ותישארו עם עוד רבים וטובים. אז הערב תורך לארח, אז בואי נראה תחילת קטע קצר מהפרק שישודר הערב וחוזרת אלייך. עשי לזו עליכם? אני זקוקה לעזרתכם בשם דור. עשי לזו את זה כאן. נדם, לא יודע מאיפה הבאתם אותה בשיחוק שלך. הגענו אל היעד, הנפתחה ומייחלת, לירוני החתיך פותח את הדלת, אישה יפהפייה ישבה על הספה, שמי שלי, היא אמרה ונתנה לי נשיקה. חמודה, גננת. עכשיו אתם אצלי, אוכלים אוכל פרסי, גונבי וגם ממולאים וגם רומס ארזי. הרעיון שהגיע לכתוב משהו עלינו, על התוכנית, משהו שדורש מ-12. והעיקר שתחזרו הביתה בשלום. מה יגידו? חנה מחבררת את הקומבים הללושים. יש לו הרבה לבשל. עייפתי. מה את? מה אני? מי את? מי אני? שאלה דומות שואל את עצמו הגונדי. ולכן לחנה לא נותר אלא לתת כס במרק. שוקי עופות, כוסברה אמורליה. אז חייב לקבל צבע צהוב. את מהממת. תגידי לי, בואו נפתור את הסוגיה. היה פה ויכוח נוקב לפני השידור. גונדי או גונדי? כן. איך? צריך להגיד גונדי או גונדי? אני אומרת גונדי. יפה, הלכתי על הז'אנר שלי. אני רוצה להגיד שאני ילידת הארץ. אני לא ילידת איראן. לא חשבנו. אבל היה לי בעל איראני שלקח אותי לאיראן. וואו. בגלל שהייתי שם, אז חומייני הגיע לשם ואנחנו הגענו לארץ. רצינו לבקר את המשפחה שלו. בזמן של המהפכה בדיוק הייתם שם? התחילה אז מוות שם, מוות בישראל, מוות בארצות הברית, מוות באמריקה, מוות באמריקה. שם למדתי את השפה ולמדתי את המוזיקה ולמדתי לבשל ולמדתי זה. חזרתי לארץ ואז הייתה הפתיחה ממש. אבל אני לא רוצה לדבר על זה. זה מעניין. אפשר שעה לדבר איתך. רגע, אז את חיית כמה שנים באיראן בעצם? כן? לא כמה שנים. היינו תקופה של קיץ, נסענו לבקר את ההורים שלו. יפה. נמלטו בשלום. תגידי לי, מה יכול בחור עם עדשים שפג התוקף להתמודד עם בשלנית על שכמוך? תגידי לי, איזה כוחות אלה? לא יודעת, עובדה שהוא מתמודד. כל אחד בא עם האג'נדה שלו. אני באתי עם האג'נדה שלי. רציתי לדבר על החבר'ה שבוחרים להיות אלבורים, לא להביא ילדים לעולם. רציתי לדבר על הצעירים שעוזבים את המדינה. לא בדיוק נתנה לי האפשרות. ורציתי גם לדבר על הקטע של הלידות השקטות שחוויתי אותם 3 פעמים. לעודד את האנשים שעברו את זה. אני יצאתי במופע, כתבתי גם ספרים בנושא. באתי לדבר על זה, ולא התאפשר לדבר על זה כל כך. כי לא אפשר להכניס פוליטיקה לתוכנית הזאת. זה לא לידה שקטה, זה לא פוליטיקה, זה החיים. ואת נהנית? את משהו מיוחד? כן. נהניתי מאוד. היה קצת לא פשוט להיכנס לחבר'ה כאלה צעירים, אבל אמרתי, חנה, שחקי אותה. שיחקתי אותם והשארתי אותם לפעמים קצת אחריי. אתם ראיתם את הפרק של הקפצית? איך אני קופצת על הקפצית? לא, אבל לא יודעת מה זה קפצית, הם לא יודעים. אבל את גננת. זה טרמפולינה. ברור. טרמפולינה. כן, את גננת, לא? את גננת במקצועך. מקסימה. עשיתי מזמן, כן. אבל זה לא יפה שהיא אמרה לי גננת. ראיתי שהיא עשתה גננת. אני ראיתי בזה מחמאה לך, לא ראיתי בזה ביקורת. אולי החמצתי את כל ההקשר. כתבתי שיר. לא, לדעתי התכוונה. לא הייתי גננת. כתבת שיר מדהים, אולי התכוונה שאת עושה להם הפעלה כזאת. מה? We will rock you, אולי לזה התכוונה. איזה אנרגיה. תגידי לי, אז מה גרמת חוץ
הכנתי גונדי, הכנתי רומס אבזי. וואי, זה זה טעים. תבשיל של המון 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 ירקות עם לימונים פרסיים ובשר. והכנתי דולמה, שזה פלפל ממולא לטבעונים. חבל שזה מוקלט, כבר הייתי באה בדיעבד לטעום. חבל שזה כבר מוקלט, השקלית. אני לא מתי שתרצי, מתי שתרצי. רשמתי לפניי. כולכם אליי. את מהממת, חנה כהן. אני יכולה גם לבוא אליכם עם הסירים אם זה תבשיל. זה טוב, גל אומר. עם הסירים. גל אומר שזה טוב, תודה. תודה. תגידו לי ואני רצה. אני שאני מתה עליך. מתה עליך. את מהממת, תודה, חנה כהן. היום בואו לאכול איתי אחרי קופה ראשית. רציתי 3 שניות. רציתי להגיד, אין פיל גוד טבעי יותר משעה הזאת שאנחנו תמשיך לדבר ברייש, ומשהו בפורמט הזה, כמו מתכון שהכל עובד בו. תודה, חברים, תודה רבה, הייתם מקסימים. ראית גל, היה שווה לך לבוא היום. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שהייתם איתנו.